לאגף לנוער מנותק במשרד הרווחה, ושלום לך שמעון סבג מיד עזר לחבר. שלום וברכה. מדוע או איך הממשלה מתחמקת מלטפל בתופעת הזנות בקרב הנוער? המדינה כבר מנותקת לחלוטין, או שכבר ביצעה את הניתוק מהילדים שיש להם בעיות חברתיות. עכשיו התופעה היא להערכתי, לא להערכתי, זה בשטח כל יום המספר הולך וגדל וגדל של ילדות שעובדות בזנות. ואי אפשר לטטות את זה. זה בדיוק, ומה שיותר מרגיז אותי, שהמדינה מנסה את הבעיה הזאת לטטות לה מתחת לשטיח. כלומר, לומר שאין תופעה. בדיוק, שאין תופעה כזאת, וזה יותר, זה הבעיה הכי חמורה, שאם היו שמים את הבעיה על השולחן ומנסים להתמודד איתה, אולי בעוד שנה או שנתיים היה אפשר לבאר. מה אתה אומר על זה? אני אומר שהמדינה לא נסה לטעת שום דבר מתחת לשטיח. היא אומרת שאין תופעה. זה לא נכון. המדינה לא אומרת שאין. המדינה רק אומרת שצריך לעשות בירור של המושגים. אנחנו מדברים בריש גלי על העובדה שבמדינת ישראל כבר עשינו כל הרבה ברורים, כמה ברורים צריך לעשות, פיילות, ועדות, חמישה משרדים, יהודית קרפה הייתה מעורבת, היה דוח של מייק נפתלי, איזה עוד, אפשר להמשיך עם הרשימה הזאת הרבה מאוד זמן, מה עוד צריך לעשות? כל מה שאמרת, כל הוועדות שאמרת, יהודית קרפ, מייק נפתלי, הייתי שותף לכל הוועדות האלה. מה שאני רוצה לומר, זה מאוד עוזר לאלה שעוסקים בזה. זה עוזר מאוד, אני אסביר רק למה. הנקודה היא שמה שאמרתי לעשות בירור זה לא בירור של התופעה, אלא בירור של המושגים כאן, כדי שנדבר על אותה פלטפורמה. אנחנו אומרים שיש היום במדינת ישראל 17,000 נערות במצוקה קשה. אנחנו אומרים, לפי סקר ברוקדייל שנערך לאחרונה ועומד להתפרסם, שכנראה יש עוד 15,000 נערות שנמצאות במצוקה שאנחנו עדיין לא איתרנו אותן. כשמדובר על זנות, צריך לקחת בחשבון שהתופעה של זנות, על פי הפרמטרים שאנחנו מדברים איתה, היא רק הקצה של התופעה, וזאת הזנות שנעשית במכוני ליווי ובמסווה. מה אתה אומר על זה? השאלה שלי, מה אתה אומר לילדות האלו שמחכות, אנחנו חייבים בתור המדינה לתת להם מענה. מה אנחנו נגיד, הרי אף אבא לא היה רוצה שהילדה שלו תהיה זונה, סליחה על הביטוי. מה אנחנו עושים מחר בבוקר, עזבו את כל הוועדות, להוציא את העובדים הסוציאליים, ויש להם, הם יודעים להתמודד לשטח, לתת להם להתמודד עם הבעיה הזאת. אני אומר שהדרך היחידה שמדינת ישראל במצב הכלכלי שבו היא נמצאת, ואני לא יכול להתעלם מזה, כי אני מטפל במסגרת המשאבים שעומדים לרשותנו. יכולה לטפל עם התופעה הזאת כמו עם תופעות אחרות, רק אם היא תשכיל לבנות מערכי התמודדות, התמודדות מערכתית עם התופעה. השיטה שבה כל גוף היום במדינה מנסה לנכס לעצמו, מלשון נכס, את הטיפול בתופעה ואת ההצלחות, גורמת למצב שבמעט המשאבים שיש עוד הכרחה. מר בקשל, היום היחידים שמטפלים בזה, זה עמודה של מתנדבים, מכסף שאיננו ממשלתי, NGO שנכנס לוואקום שאתם יוצרים, כשאתם קוראים לזה לא תופעה. תסלח לי, כשה-NGO הזה שמטפל בזה, הוא מטפל, עד היום הוא טיפל בזה כספי ארבעה משרדים. לא נכון, 400 אלף שקל לפרויקט ערים בלילה, מגיע מכספי תרומות בלבד. אמרתי, התופעה הזו, ערים בלילה קם על ידי ארבעה משרדים, שהמשרד שלנו היה אחד מהם, הייתי שותף בוועדת ההיגוי, לאחר שהפרויקט הסתיים, כי לפרויקט הזה הייתה מטרה. המטרה של הפרויקט הזה, ודעתי כל פרויקט, המטרה שלו היא להציף בעיה, לשים אותה על השולחן. ואז הפסקתם לממן את השיקום של הנערות המסכנות האלה. אנחנו בטיפול בנערות במצוקה מממנים בשנה עשרות מיליוני שקלים. על מה אתה מדבר? יש הבדל בין נערה במצוקה לבין נערה שיורדת לפרשתון. לא, זה מה שעשיתי. שמעון, למה? מה שמכאיב לי הכי הרבה, אולי אתם, עד שתגמרו את הוועדות ותחפשו את הכסף, ילדינו, אני אומר לך, אני רואה את המספרים כל יום הולכים וגדלים, ואם מחר בבוקר לא נעשה את זה, אנחנו ממש... אבל למה בזנות יותר מאשר בעוני או ברעב? זאת השאלה בעצם. זה לא, זה בדיוק. מה איכות? אז בוא נסביר לך, ילדים, הרי עבירות רכוש, כולנו יודעים, אפילו משטרת ישראל פרסמה עכשיו דוח, שעבירות רכוש בקרב בני נוער הם עולים. ילדים הולכים לעבירות רכוש, ילדות הולכות לזנות, זה מה שהן מסוגלות לעשות. ואם אתה לא תעצור אותם, אנחנו ממש נבכה לדורות. הם מחכים לתשובה ממך. שמעון, תקשיב, אתה לא באזור. כשאתה מדבר היום על התמודדות עם תופעה של נערות, אם אנחנו היינו מצליחים, ואנחנו נצליח לעשות את זה, להתמודד עם אותם... מתי תצליחו? יש אלף נערות. לא, תן לי בואו משפט אחד שלם. בבקשה, בבקשה. אם היינו מתמודדים עם הנערות האלה, שהן נמצאות עדיין בבית הספר, ומאתרים את התופעה של האביוז של נערות רבות שיושבות בבית הספר ומצליחים להשאיר אותם במסגרת הלימודים בלי נשירה, מדינת ישראל, אנחנו מטפלים, אנחנו רק לא מטפלים מספיק טוב.
ואני חושב שצריך לעשות הרבה יותר פעולות במניעה ולהגיע אל האוכלוסייה שלה מדובר. אבל שלא יתה כאן אי הבנה, אנחנו מתמודדים עם התופעה הזאת בשטח יום יום בשעה שעה במסגרת קהילתית ובמסגרת חוץ ביתית. אני מרגיש, אני מרגיש לשיבון סבג יש דעה שאתם לא מדברים מספיק, אבל אני חושב שעל דעת כולם אפשר להגיד אמן, הלוואי שתצליחו. תודה רבה לכם, רבותיי. יותר ויותר פרסומות אינן זוכות לעלות לשידור במסגרת... לתלמידים.